תדגים לי על אימא. שירה של חלי ראובן. אבא, תדגים לי על אימא, איך היית רוצה שבן הזוג שלי יתנהג אליי בעתיד? וגם תדגים לי עליה כמה מאושרת חשוב לך שאהיה איתו כשאהיה גדולה. תדגים לי עליה איך אוהבים אישה מבפנים. איך מכבדים אותה על כל גווניה, ואיך מקשיבים לה באמת. כן, וגם תדגים לי עליה איך מכירים לה תודה, איך נותנים לה ביטחון שהיא לא לבד, ותחושה שהיא הכי יפה שיש. ותדגים לי גם כמה עקבי אתה לגבי כל אלו. אני מבטיחה לך, אבא, ללמוד ממך הכל. בוקר טוב, ברוכות וברוכים הבאים לכנס דרוש טיפול, הסיפור שלא נשמע, ילדים בצל האלימות. כבוד השר מר חיים כץ, שמאחר מעט, מנכ"לית הרשות לקידום מעמד האישה, הגברת אווה מדיבוז', נשיאת ויצו העולמית, הגברת אסתר מור, יושבת ראש ויצו העולמית, פרופסור רבקה לזובסקי, יושבת ראש ויצו ישראל, הגברת גילה אושרת, חברות הנהלת ויצו העולמית, ויצו ישראל, שותפינו לכנס ממכון חרוב, יושבות ראש סניפים, מתנדבות, קהל יקר. הכנס הבוקר הופק על ידי צוות האגף לקידום מעמד האישה בויצו ישראל, ואני מבקשת להודות להן על מאמץ מרוכז ליצירת כנס מעורר מחשבה ומניע לפעולה עבור כולנו. כמו כן, מבקשת להודות גם למכון חרוב על שילוב הידיים, על השותפות בארגון והפקת הכנס. היום, ביום המאבק הבינלאומי לאלימות נגד נשים, נזכור את 17 נשים שנרצחו בשנה שחלפה. 17 נשים שהצטרפו לרשימה ארוכה וכואבת. 17 נשים שכל אחת מהן עולם ומלואו. חלק ממשפחה, חלק מהקהילה, מהחברה בה אנו חיים. עוד 17 נשים שחייהן נלקחו. עוד 17 משפחות, הורים וילדים, שחייהן נגדעו, שעולמן חרב עליהן באחת. ננצור ונזכור את כולן בליבנו. אני מבקשת להזמין את הגברת לרה צינמן, יושבת ראש ארגון משפחות נרצחים ונרצחות, ואת רבית סבג, אמא של דור קרסנטי, זיכרונה לברכה, וסבתם של בנימין ויוסף, זיכרונם לברכה, שנרצחו יחד עם בן השכנים נחמן עטיה, זיכרונו לברכה. אני מבקשת להזמין אתכן לטקס הקראת שמות הנשים שנרצחו בשנה החולפת. תהילה נגר, בת 31. וויג'אן אבו חמיד, בת 15. ירינה קפוסטין, בת 66. ביתי אהובתי, דור קרסנטי, נכדיי האהובים, בנימין, בן 10 חודשים, ויוסף בן שנה ו10 חודשים, ונחמן עטיה, בן 10. פז, בן יוסף, בת 35. סיאם אזברג'ה, בת 30. אדל קלמן, בת 33. לינה אחמד, בת 35. קומרובסקה אלכסנדרה, בת 30. חנן אלבחירי, בת 19. מאיה גורן, בת 41.
אודליה בחר, בת 20. אנריאט קרה, בת 18. דליה ברוך, בת 60. מרינה לוגינוב, בת 41. מיכל חלימי, בת 29. היבה מנה, בת 35. יהי זכרם ברוך. יהי זכרם ברוך. אני מתכבדת להזמין את כבוד שר העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים, חבר הכנסת חיים כץ, לשאת דברים. בוקר טוב, תזמון יותר גדול, יותר טוב מזה לא יכול להיות. הגברת אסתר מור, נשיאת ויצו העולמית, פרופסור רבקה לזובסקי, יו"ר ויצו העולמית, הגברת גילה אושרת, יו"ר ויצו ישראל, אבא מג'יבוז, יו"ר הרשות לקידום מעמד האישה, אנשי מקצוע, צוותי המקלטים המרכזיים למניעת אלימות במשפחה, בוקר טוב לבאי הכנס, לרגל יום הבינלאומי לציון המאבק באלימות בנשים. ככה לא מה... בדרך, עכשיו במעלית, פגשה אותי אחת מהעובדות המסורות שיש, ואמרה לי, אתה זוכר בית רות? אמרתי, כן, אני זוכר בית רות. בית רות ליד אפולה. הייתי שם, ראיתי שטיפול בילדות, בילדות ילדים בסיכון, המקום מהמם. נראה פסטורלי. מה לעשות... אנחנו מטפלים או טיפלנו עד גיל 18, והילדות שמיוצאות בגיל 18, בגיל הן בנות 18, אבל ביכולות להיקלט בשוק הן בת 13, בנות 13, והמעבר לזנות הוא קצר, והשקענו השנה כבר 100 מיליון שקל, והעלינו את הטיפול עד גיל 25, כאשר אנחנו ניתן להם עורף ביתי, עזרה בשכר דירה, ננסה ללמד אותם מקצוע ולעשות להם השמה למקומות עבודה. במסגרת השנתיים וחצי שאני נמצא בתפקיד, אחת לשבוע אני מסתובב במשרדי הרווחה האזורים השונים בארץ, ויצא לי לבקר גם במקלטים לנשים מוכות. לאחרונה זה היה בירושלים. שמעתי שם אישה שבאה מיד אחרי לידה, וסיפרה איך בעלה הנחה אותה באיזה שעות או באיזה דקות היא נכנסת לשירותים, איזה תאיש אותה, איזה בריונות. 3 דקות, אני יכול לעצור עכשיו. מה מעלה לי את השאלת? אוקיי, אמרו לי, אל תמשיך, אל תגיד מה עשית, בסדר. אז אנשים והסיפורים שלהם טלטלו אותי, כי אפשר להישאר אדיש למראות ולמקרים האלה, למציאות בה 12 אנשים נרצחו בשנה בממוצע, למצב בו 14 מקלטים שהמשרד מפעיל עוברים יותר מ-900 ילדים ומעל 700 נשים, אשר... אמרתי לכם, מכתיבים להם מתי להיכנס לשירותים, מה לשתות, מה לאכול, מה לבשל. הנושא המאבק באלימות במשפחה לא זר למשרד. אבל אני חושב שהפערים בשטח היו גדולים ורבים מדי ולא קיבלו את הדגש והמשאבים הראויים. אני חושב שהיום אנחנו בראשיתו של עידן אחר, ואנחנו מביאים איתנו בשורה, כי בשנה החולפת, לצד המספרים והנתונים הקשים והכואבים, עברנו מהפכה של ממש בתחום. התחלנו את השנה בהכשרות למנהלי מחלקות הרווחה בתחום האיתור, מניעה וטיפול במקרי אלימות במשפחה, והרחבנו את המענים ברשויות בכל הנושא של התחום. לראשונה מאז שנת 2000 נגענו בתעריף המקלטים והעלינו אותו ב-33% לגובה של 20,500 לאישה ולילדיה.
תיקנו את חוק הבטחת הכנסה לפיו יבוצע מיצוי זכויות אקטיבי וזכאותה של אישה ששוהה במקלט להבטחת הכנסה תיבדק בזמן השהייה בו. היינו שותפים מרכזיים לתיקון חוק שירותי רווחה, בזכותו לראשונה משנת 2017 נהנית כל אישה יוצאת ממקלט הזקוקה לכך וילדיה מתוכנית ליווי אינטנסיבית שתימשך עד שנה מיום היציאה מהמקלט, אשר כוללת סיוע בתחומי החיים השונים. פתחנו 11 מרכזים חדשים בקהילה לטיפול באלימות במשפחה. הוספנו תקני עוס חדשים והצבנו אנשי רווחה יהודיים לתחום האלימות במשפחה. זה כמה דקות? בשנת התקציב הבאה, 2018, יוגדל התקציב לטיפול באלימות במשפחה ב-47 מיליון ש"ח נוספים, והסתכם ב-120 מיליון ש"ח לשנה. ברור לי שכדי להיאבק ולצמצם את ממדי התופעה, אסור לנו להרפות, ואנחנו נמשיך במגמה ובהפעלה מסיבית של תוכניות רווחה יהודיות. אני אנצל את הבמה הזאת לברך את ארגון ויצו על העבודה המדהימה שאתם עושים בתחום. מגיע להם. ובכלל על ההפריה ההדדית בשיתופי הפעולה עם המשרד. אם זה המחקר המשותף בתחום אלימות במשפחה שאתם מובילים בשיתוף המשרד בימים האלה, מחקר שאת ממצאיו אנחנו ניישם בעבודת המרכזים לטיפול ומניעת אלימות. אם בתוכניות המשותפות שלנו כגון חברות וזוגיות ללא אלימות הפועלת ב-15 רשויות וממומנת על ידי המשרד, בתקווה שנוכל להתרחב בהמשך גם לרשויות נוספות. שיתוף הפעולה בין עשרות השנים של ויצו ומשרד העבודה והרווחה הניב ידע מקצועי רב, אותו אנחנו נמשיך למנף יחד לטובת המאבק בתופעה המדאיגה של אלימות במשפחה. אני, אתם ואנחנו, עם כל השותפים, נמשיך להוביל יחד בנחישות, ללא כל התפשרות, את המאבק באלימות. אני מקווה גם שנצליח למגר אותו. תודה רבה לכם. תעודת ההוקרה והערכה, כמו שר חיים כץ. לאות תודה. מה טוב. שמגיע, מגיע. מה זה אומר? שבפעם הבאה אני צריך לעשות הרבה יותר? קבל תעודה עוד אחת. תודה רבה לך. תודה רבה לכבוד השר. אני מתכבדת להזמין את יושבת ראש ויצו ישראל, הגברת גילה אושרת, לשאת דברים. מר חיים כץ, שר הרווחה. גברת אווה מג'יבוש, מנהלת הרשות לקידום מעמד האישה, ובמעמד זה אני שולחת לך את ברכותיי לרגל כניסתך לתפקיד. מאחלת הרבה הרבה הצלחה, ותדעי לך, ואמרתי לך את זה גם בחוץ, ויצו שותפה נאמנה לאורך כל הדרך, אנחנו פה אחת בשביל השנייה, בשביל החברה. גברת אסתר מור, נשיאת ויצו העולמית, פרופסור רבקה לזובסקי, יושבת ראש ויצו העולמית, גברת חברות הנהלת ויצו העולמית וויצו ישראל, גברת אתי בורקין, יושבת ראש האגף לקידום מעמד האישה, גברת רבקה נוימן, מנהלת האגף, צוותי המקלטים לנשים מוכות, המרכזים לטיפול ולמניעת אלימות, העובדים בשטח, משפחות שכולות, אנשי מקצוע, מתנדבות, קהל נכבד, בוקר טוב. ב-25 לנובמבר מציינים ברחבי העולם את היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. אלימות במשפחה, כמו שכולנו יודעים, היא תופעה חברתית קשה וחמורה שפוגעת בכל השכבות החברתיות של האוכלוסייה, ללא הבדלי מעמד, השכלה או מצב חברתי. אלימות במשפחה היא סוגיה החוצה חברה ונוגעת לכולנו, אך ברמה הפרגמטית לא מטופלת דייה. גורמי הרווחה מעריכים כי במדינת ישראל כלואים במעגל האלימות כמיליון אנשים, נשים, גברים וילדים. מחצית מהמספר הזה, כחצי מיליון, הם הילדים. ילדים עדים לאלימות, חיים במציאות מעוותת. לעתים הם לא מבינים שזו פגיעה עבורם. עבורם, אלימות זו ההתנהגות הנורמטיבית. האלימות היא התנהגות נלמדת, וככזו היא הופכת לתופעה נרכשת אצל הילדים החיים בצילה, וכך מעגל האלימות הולך ומתרחב ואין עוצר.
המאבק באלימות במשפחה נמצא בליבת העשייה של ויצו מזה שנים רבות. אנו פועלות לאורך כל הרצף, החל מהעלאת המודעות העלאת והרחבת המודעות הציבורית לתופעת האלימות ולדרכי מניעתה, דרך קידום חקיקה, ולצד זה אנחנו מפעילות שירותים ומסגרות לטיפול בקורבנות. סקר מדד האלימות, אותו מפרסמת ויצו מדי שנה, מצביע על ממדיה הנרחבים של האלימות לצד ירידה בהיקף הטיפול במיוחד בילדים ובגברים. הדבר מעיד על כיפאון מתמשך של כלל המערכות במדינה במניעה ובצמצום התופעה. אני יכולה רק להגיד לכם באופן אישי שאני 15 שנה נמצאת בתחום הזה בתוך ויצו, ומאז אני עוד לא רואה שום שינוי במדדים של המדד, בפרמטרים של המדד, יש או עלייה או סטגנציה, וזה לכשעצמו מעיד על הכיפאון. עיקר הטיפול הקיים עד היום מתמקד בתוצאת האלימות בקורבנות ולא במניעה. אך המציאות מלמדת שהטיפול בסימפטום לא ירפא את המחלה. יש להשקיע מאמצים במניעה. לפני כארבע שנים השיקה ויצו ישראל תוכנית מניעה רב שנתית. התוכנית מוכוונת לקהלי יעד שונים אליהם חשוב להגיע בטרם התחוללה האלימות. קהל היעד המרכזי הראשון הם מן הסתם מחוללי האלימות, הגברים. השתתפותם של גברים בתהליך המניעה והטיפול היה ועדיין נשאר נמוך, כרבע מכלל הגברים מגיעים לטיפול. אין ספק כי הפניית גברים לטיפול הינה המפתח לצמצום ממדי תופעת האלימות במשפחה, שכן משאבי הטיפול יופנו למחוללי האלימות כמניעה ולא לטיפול בקורבנות לאחר מעשה. למען הגברים, ויצו פתחה קו ייעוץ ותמיכה ויצאנו בקמפיין בו קראנו לגברים להגיע לטיפול כדי לעזור לעצמם ולבני משפחתם. בשיתוף אוניברסיטת בר אילן ומשרד הרווחה, ערכנו מחקר מקיף ראשון מסוגו בישראל בקרב גברים, שמטרתו לדייק את הגיוס של הגברים המגיעים לטיפול, לברר מה מניע אותם להגיע לטיפול ועל ידי כך לנהל תהליך טיפולי נכון המכוון לצרכיהם. קהל יעד נוסף הינם מתבגרים וצעירים בתקופת החיזור. מטרת הפנייה אליהם היא לסייע בידיהם לאתר סימנים מוקדמים של אלימות בתקופת החיזור ובניית מערכת זוגית בריאה ללא אלימות. לשם כך, ויצו הפיקה סרט בשם שלי ורק שלי, בשנה שעברה השקנו אותו, ופותחה תוכנית מניעה המותאמת לשפה ולקצב של בני הדור הצעיר היום, דור ה-Y ודור ה-Z. התוכנית פועלת בצהל, במכינות קדם צבאיות, במרכזי צעירים, אוניברסיטאות ובתי ספר תיכוניים. השנה, ביום האלימות, אנו משלימות את הצלע השלישית והאחרונה במשולש מערך המניעה, ואלו הם הילדים. כפי שכבר ציינתי, מחצית מהאוכלוסייה הכלויה במעגל האלימות הם הילדים. אך על אף היותם, הפלח הגדול ביותר בקרב הנפגעים, הינם הפלח הקטן ביותר בקרב המטופלים. ושוב, המדד שלנו הראה שרק כחצי אחוז מכלל הילדים נמצאים היום במסגרות טיפוליות. נתונים אלה משקפים את העובדה כי חצי מיליון ילדים החשופים היום לאלימות בביתם, הם ילדים שקופים במדינת ישראל. אין תהליכי איתור מובנים במערכת החינוך, אין תוכניות טיפול ומניעה לילדים, וכל אלה מותירים חלל עצום שתורם להחרפת התופעה. חשוב להגיע ולטפל בילדים האלו כמה שיותר מוקדם, כדי למנוע את הפגיעה והנזק הנלווים להתפתחותם בבית רבוי אלימות. הילדים האלה הם הדור הבא במעגל האלימות. העובדה שהם לא מטופלים הופכת את הבית בו הם גדלים למפעל משפחות נפגעות אלימות של הדור הבא. במסגרת תוכנית המניעה לקהל יעד זה, צולם סרט, הופק סרט תיעודי שיוקרן לראשונה היום בכנס, ונבנה מערך מרצים מקרב אנשי המקצוע המובילים בארץ בתחום ילדים חשופים לאלימות. הושק שיתוף פעולה עם מוסדות אקדמיים, משרד הבריאות, רשויות מקומיות ומוסדות חינוך. אני תקווה כי באמצעות תוכנית זו נעלה את יכולת האיתור של הילדים האלו ונוכל לסייע להם. מטרת התוכנית שתושק היום היא להפוך את הילדים החשופים לאלימות מקורבנות משניים למי שמקבלים מקום מרכזי במערכות השונות בהן הם שוהים ומטופלים.
אני מזמינה כל אחת ואחד מכם להצטרף אלינו למסע החשוב הזה למען בניית חברה ישראלית טובה ובטוחה עבור כל תושביה. מעל במה זו אני פונה בקריאה לממשלת ישראל לפעול ליישום מיידי של התוכנית הלאומית למאבק באלימות כלפי נשים שאושרה בממשלה אך טרם הוזרמו התקציבים להפעלתה. מדובר בתוכנית שעלותה 50 מיליון שקל לשנה בלבד, אך יש ביכולתה להביא לצמצום התופעה ובמקרים רבים להציל חיים. אלימות היא הפרה בוטה ביותר של זכויות האדם, וכחברה מתוקנת חובה על ממשלת ישראל לנקוט בצעדים למיגור התופעה על ידי הצוותה בראש סדר העדיפויות הלאומי ולהקצות משאבים ליישום תוכניות עבודה מערכתיות שאושרו כבר. ולסיום, אני מבקשת להודות לכל המשותפים שלנו לעשייה בארץ ובעולם, לפדרציה של ויצו בארצות הברית, למשרד הרווחה, לעיריית ירושלים, עיריית רמת גן, תודה על שיתוף הפעולה. תודה לכל הצוותים המקצועיים במסגרות הטיפוליות, תודה לסניפי ויצו ישראל ותודה ענקית לאגף למעמד האישה בויצו ישראל על עשייה מסורה ונחושה לאורך כל השנה ועל הפקת הכנס היום. שיהיה לכולנו כנס פורה. תודה. אני לא ידעתי שאימא של דור קרסנטי תהיה כאן. אני התחלתי את הנאום שלי, שאני תכף אקריא אותו, בהתייחסות למקרה הזה. אני מאוד מקווה שזה לא יהיה לה קשה מדי לשמוע את זה. אני מתנצלת. זה נכתב מכבוד וכאב. אז ברשותכם. הנהלת ויצו היקרה, יוזמות הכנס, משתתפות ומשתתפים בפאנלים, אורחות ואורחים בקהל, שלום לכולם. במרץ האחרון נדב סלע חזר מבית הכנסת, קרא תהילים, לקח שני סכינים מהמטבח והתנפל באכזריות על אשתו דור קרסנטי. על שני ילדיהם יוסף בן השנתיים ובנימין בן שמונת החודשים שישן במיטתו ועל ילדי השכנים שהגיעו לבקר נחמן עטיה ואחיו הצעיר נתן, שהיה היחיד שניצל כיוון שהעמיד פני מת. ילדים התחננו על חייהם, אבל נדב לא הפסיק. כשסיים את מסע הטבח, החליף בגדים ונמלט מהבית. אני פותחת את הדברים בתיאור האכזרי, הקשה, הבלתי ניתן לעיכול הזה. מול עיניי עולה תמונה של ארבעה ילדים, פעוטים חסרי ישע, הגדולים שבהם מתחננים על חייהם, מול הרוצח שחמוש בשני סכינים. הקטן, תינוק בן שמונה חודשים, ישן שלב במיטתו, במקום שבו כל תינוק אמור להרגיש הכי בטוח בעולם. במקום שבו אבא שלו דוקר אותו למוות ואין קול שקורא, אל תשלח ידך. ואין רחמים ואין מקום למחילה. דור קסנטי הייתה בת 23 בלבד בהירצחה. ילדה בעצמה. אחת מתוך עשרות קורבנות לאלימות מצד בן זוגן. אני מניחה שהמחשבה שמאחורי הכותרת ילדים בצל האלימות, היא על ילדים שעדים לאלימות בין הוריהם, או חשופים גם לאלימות שמופנית כלפיהם. אבל יש ילדים שהופכים קורבנות של אכזריות בלתי ניתנת לתיאור. כל ילד שראה את אבא שלו מרים יד על אמא שלו הוא קורבן, והתמונה הזו לא תימחק מזיכרונו שנים רבות. לא פלא שחלק מהם הופכים בעצמם בבוא היום לגברים אלימים, הרי זה מה שהם מכירים מהבית. האינטרס שלנו כחברה וכמדינה הוא לא רק להציל אותם מסביבה אלימה, אלא להציל את סביבתם העתידית, את הילדים שיוולדו להם בבוא היום. על סדר היום הציבורי עלה לאחרונה נושא הטרדות המיניות, עוד סוג של אלימות גברית המופנית כלפי נשים. עכשיו זו הכותרת החשובה שבה עוסקים כל כלי התקשורת, ואני מברכת על כך. אבל באותה מידה אני רוצה לשמוע ולראות סיקור נרחב, נחרץ ובלתי פוסק, של המאבק שלנו על שלומם של ילדות וילדים, ועל שלומן של נשים שהפכו קורבנות לאלימות פיזית ומילולית מתמשכת. כזו שעשויה להיגמר ברצח, כפי שקורה לעתים קרובות מדי. בחזית המאבק הזה עומדים ארגוני הנשים ורשויות הרווחה. נמצאות ונמצאים פה אנשי ויצו, משרד הרווחה, אנשים ונשים חדורי כוונה טובה, חמלה ורגישות. אבל לצערי לא מגובים בתקציבים מספקים, סמכויות מספקות והגנה של הרשויות. כולנו שמענו לא פעם על המתקפות החריפות שחווים וחובות עובדות ועובדים סוציאליים. כולנו יודעות ויודעים את מצבם של המקלטים לנשים וילדים שחולצו ממעגלי אלימות ובאילו תנאים בלתי אפשריים הם מתקיימים. כולנו אחראיות ואחראים לגורלם של הנשים והילדים הללו. האלימות כלפי נשים היא טרור. עד לפני כמה שנים עוד נהגו לכנות את זה רצח על רקע רומנטי.
מה זה רומנטי? מה אני אגיד לכם? אם ככה נראית רומנטיקה, אז אנחנו מבטרות על התענוג. זה לא רומנטי, זה לא רגשי. זה לא יכול להיצבע בצבעים שמטשטשים את האמת. זה טרור. גבר שרוצח פעוט בין 8 חודשים במיטתו הוא מחבל וצריך להישפט כמחבל. בלי רחמים, בלי סליחה, בלי שום אפשרות לחנינה עד קץ הדורות. אנחנו חוטאים לקורבנות האלימות כשאנחנו מנתקים אותם מסביבתם ומחביאים אותם. אני יודעת. אין כרגע אלטרנטיבה, וגם ככה לא מעט גברים מפרים בשיטתיות צווי הרחקה ומנסים לפגוע בבני משפחתם גם לאחר שחולצו ממעגל האלימות. אבל לתחושתי, אנחנו עושים את החיים שלהם קלים מדי. גבר אלים צריך להיות מנודה ומוכה חברתית. הוא צריך להיות כלוא וסגור ונעול, ולא האישה והילדים. הוא צריך להיות מוגבל בתנועה, נתון למעקבים. את החופש שלו צריך לשלול. שידע ושישלם מחיר כבד על כל אקט של אלימות. אין מקום להפרדה בין גורלן של נשים שסובלות מאלימות לבין גורלם של ילדים שחיים בבית אלים. ברוב המקרים, הנשים והילדים הם יחידה אחת. הם חולקים את האימה, את הסבל והכאב. אלה נצרבים בהם. ילד יזכור לעד את כף היד שהקטה אותו, ויזכור את כף היד שהקטה את אימא שלו. אימא תישא לעד את הכאב המכה שהיא קיבלה, אבל עוד יותר מזה, את כאב המכה שהילד שלה קיבל. אני מניחה שרובנו הורים. מי מאיתנו לא עמד בפעם הראשונה בפני סיטואציה שבה הילד שלנו נפל או נחבל, כמו שקורה לכל הילדים. והסריטה על האור שלו הכאיבה לנו כאב פיזי מוחשי. אז אני לא מסוגלת אפילו להתחיל לתאר מה עובר על אימא שהילדים שלה חבולים ופצועים ממעשה ידי אביהם. על אחת כמה וכמה כשהיא לא יכולה לעשות דבר כדי להגן עליהם. וכאן אנחנו צריכים להיכנס לתמונה. להכפיל ולשלש את התקציבים המיועדים להבטחת שלומם של נשים וילדים. להחמיר את האנישה. למקד את המאמצים בהרחקת התוקף ויצירת מעגל חברתי שלם שלא מוכן לקבל לתוכו גבר שהרים יד על אשתו וילדיו. ולחבק בכל הכוח ועם כל הלב את הקורבנות, נשים וילדים שראויים לביטחון אישי וכלכלי וראויים לחיות. פשוט לחיות, כי חיים בצל האלימות אינם חיים. תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את פרופסור רבקה לזובסקי, יושבת ראש ויצו עולמית, לשאת דברים. בוקר טוב, שלום לכולם, אורחים נכבדים, חברות הנהלת ויצו עולמית, חברות הנהלת ויצו ישראל, חברות ויצו מכל רחבי הארץ, אנשי הצוות המקצועי, מכובדיי כולם. יש אמת אוניברסלית החל על כל המדינות, על כל התרבויות ועל כל הקהילות. אלימות נגד אישה אינה מתקבלת על הדעת. כאשר אנו עדים לאלימות נגד נשים ונערות, אל לנו לשבת בחיבוק ידיים. עלינו לפעול, להתאחד כדי לשנות את הפעולות, את המעשים ואת הגישות אשר מסיתים, מפיצים ומוחלים על האלימות הזאת. דברים אלה של מזכ"ל האום לשעבר מתייחסים למרבה הצער לתופעה רחבת היקף שאין לה גבולות, לא גבולות גיאוגרפיים ולא גבולות תרבותיים ולא גבולות משפחתיים, ואינה מתרחשת בתקופה זו או אחרת אלא על בסיס יומיומי משחר ההיסטוריה האנושית ועד עצם היום הזה, והמספרים הולכים וגדלים, לא להאמין שזה קורה בימינו כאן במדינה שלנו. לא ניתן להפריד את תופעת האלימות מחשיפת ממדי התופעה של ההטרדות המיניות בארץ ובעולם שעולות מדי יום ביומו בתקשורת. שבירת שתיקתן של הנשים המוטרדות מעצימה את הצורך במתן מענה רחב ומערכתי לכל פגיעה באשר היא. ויצו נאבקת בתופעת האלימות מזה כמה עשורים. אנו חלוצות בתחום פיתוח מענים לקורבנות ולמחוללי האלימות. ויצו מושיטה כתף ויד מלטפת, ובאותה נשימה
מעניקה כלים ליציאה מחיי האופל אל חיים בריאים נטולי כל פחד. נשים רבות פוקדות מדי יום את שערי המקלטים, המרכזים למניעה ולטיפול באלימות במשפחה של ויצו, או לוקחות חלק בתוכניות הטיפול והתמיכה שלנו ברחבי הארץ. ולא רק נשים, ילדים, בני נוער, גם גברים, החיים בצל האלימות ומבקשים לשבור את מעגל אלימות ואימה, והייתי נוכחת והשתתפתי לאחרונה במפגש של המטפלים והמשתתפים בתוכנית היוצאת דופן והפורצת גבול של העבודה עם גברים אלימים שרוצים לצאת ממעגל האלימות ושיצאו ומסייעים לאחרים. ואני חושבת שזו אחת באמת המשימות הכי מרכזיות והכי ראויות לשבח של ויצו בכלל, של ויצו ישראל ואגף מעמד האישה בפרט. בשנה האחרונה עבר אחד ממקלטי הנשים שאנחנו מפעילות שיפוץ יסודי, ובשנת 2018 אנו מתכוונות לשפץ את המקלט השני לרווחתן של המשפחות השואות בו. כארגון החברתי הגדול בישראל, המחנך דורות של ילדים ובני נוער למעלה מ-97 שנה, ויצו פועלת להטמעת ערכי השוויון והסובלנות במערכות החינוך שלנו. אנו מחנכים את דור העתיד שאלימות אינה דרך לקיים כל סוג של תקשורת, וששוויון בין המינים אינו חלום רחוק. אפשר לטפל בתוצאות ההרסניות של האלימות, אך למגרה ניתן אך ורק באמצעות חינוך, וחינוך שמתחיל מהלידה. לאחרונה הפקנו סרט יהודי ראשון מסוגו מאחורי דלתות סגורות, המשמיע את קולם המושתק של הילדים החיים בצל האלימות, חלקם מיום היוולדם. עלינו להבין ולזכור כי ילדים שחוו אלימות עלולים להיות הדור הבא במעגל האלימות, כפי שלצערנו אכן קורה. אנו רואים חשיבות עליונה בפיתוח תוכניות לחינוך, לטיפול, למניעה ולמיגור תופעת האלימות. בין התוכניות, לדוגמה, טיפול והכוונת בני נוער וצעירים בצבא, באמצעות הרצאות וסרטים בנושא חברות וזוגיות ללא אלימות. וכמו כן, עוד דוגמה, פרויקט לצמצום האלימות ושיפור האקלים בבתי הספר ועוד תוכניות רבות. הנושא המוביל השנה של הכנס לציון היום הבינלאומי למניעת האלימות הוא הילדים החשופים לאלימות. תראו איזה נושא, איזה דבר קשה ונורא. תוכנית המניעה הייחודית שלנו בנושא חייבת להיות תוכנית שתאומץ על ידי ממשלת ישראל כתוכנית חובה לכל אנשי המקצוע בתחום החינוך, הבריאות והרווחה, מתוך מטרה להפוך אותם לגורם המאתר והמטפל בילדים הללו. וככל שנקדים, כן ייטב וכן נוכל למנוע את הפגיעות הקשות. ילדים אלה לא יכולים להיות ילדים שקופים. אנו נמשיך ונשמיע את קולם. אנו מבקשות לגרום לכל החברה להבין שיש לה את הכוח לשנות את המצב ולפעול נוכח גילויי האלימות כלפי נשים או ילדים, מתוך האחריות החברתית של כולנו לעצור את התופעה. אני רוצה להודות מקרב לב לויצו ישראל על אלפי המתנדבות המסורות שלה, הפועלות ללא לאות, ובמיוחד לאתי בורקין, יושבת ראש האגף למעמד האישה בויצו ישראל.
לרבקה נוימן, מנהלת האגף, ולכל אחד ואחד מאנשי המקצוע המסורים וכל אלה שתורמים לעשייה, לעשיית הקודש, שבאמת כל אחת ואחת מכן ומכם עושים. ואני רוצה גם להעלות, גם להודות על העשייה המקצועית, על האהבה באתם מבצעות את הדברים, וגם על הנחישות ועל מערך הסיוע והטיפול הרחב הפרוס בכל רחבי הארץ עבור אלה הזקוקים לעזרה שלנו כדי לצאת ממעגל האלימות ולא לחזור אליו. העתיד של הילדים הללו בידינו, ביחד נמשיך להציל את חייהם של ילדים נוספים ואכן חייהם בסיכון. אנו רואות בכל אחד ואחת מכם שותפים מלאים למאבק שאין מוצדק ממנו, המאבק לאלימות נגד נשים וילדיהן. תודה רבה. בוקר טוב. אז לפני שאני אספר כמה מילים על מכון חרוב וקרן שוסטרמן, לא כיושב ראש קרן, מכון חרוב ולא כמנכ"ל קרן שוסטרמן, תרשה לי כאזרח מדינת ישראל להגיד תודה לויצו ומברוק על קמפיין מוצלח ביותר, שאלת המודעות אדיר. הכנס הזה משותף עם מכון חרוב, ואני אספר לכם כמה מילים על מה זה מכון חרוב ומאיפה זה התחיל, כי זה רלוונטי. קרן שוסטרמן נוסדה על ידי משפחת שוסטרמן. לין שוסטרמן עומדת בראשה, יחד עם בת שלה סטייסי שוסטרמן, אבל יש סיפור מעניין, שלא תמיד הם היו פילנטרופיים ועשירים. היא מספרת ששאלתי אותה איך היא נכנסה לכל תחום של הטיפול בילדים קורבנות לאלימות, אז היא סיפרה לי שהיא הייתה צעירה ורק התחתנה, היא התנדבה עם גוף, ארגון יהודי אחר באוקלהומה, ללוות ילדים שהם קורבנות לאלימות לתהליך בית משפט באוקלהומה. היא הייתה חוזרת הביתה ומספרת לבעלה על הילדים שהיא ראתה עם סימנים של הסיגריות שקבעו על היד שלהם ואלימות שהיה להם. והיא אמרה לו, אם פעם נהיה עשירים אני רוצה לעזור לילדים. התמזל מזלם, הם גילו נפט, נהיו עשירים. והיא מימשה את ההבטחה, היא הקימה את מרכז החירום הראשון בירושלים, מרכז שוסטרמן, ולא הפסיקה משם, היא הקימה את מרכז, את רשת מרכזי ההגנה בתי לין, יש עכשיו 8 בארץ, שמיועד גם כן להגן על ילדים, ושהקימה את מכון חרוב, למעשה זה פועל ישיר מאותה התקופה ההיא, שהיא החליטה להקדיש הרבה ממרצה ומכספה כדי ללחם בתופעת האלימות נגד הילדים. הקמנו את מכון חרוב כי כקרן פילנתרופית פרטית הבנו שאנחנו לא יכולים להחליף את המדינה. למדינה יש אחריות על לטפל בילדים של מדינת ישראל, ולא אישה עשירה מטולסה אוקלהומה. אבל כן אמרנו שאפשר לסייע לאנשי מקצוע, אלה שעמלים ועמלות כל יום כדי לסייע לילדים ולמשפחות שלהם, ולכן הקמנו את מכון חרוב כדי לפתח ידע, ליישם את הידע הזה, להפיץ את זה. מבחינתנו, מבחינת מכון חרוב, לא יכול להיות שיתוף פעולה יותר יפה מהשיתוף פעולה עם ויצו. זה כבוד לנו, כקרן שוסטרמן, כמכון חרוב, לקחת חלק מהיום הזה, מהכנס. אז אני מייחל לכם כולכם יום מוצלח וכנס פורה. תודה רבה.